אין לי כלום. אבא, שיהיה לו את השם נכון אז אני אחזור לה, בסדר? יאללה. לא. לא. מה לא? בשמיים ראיתי קשת, היא עמדה ממש מול הרחוב, ורציתי לגשת ולראות אותה מקרוב, והתחלתי ללכת ועליתי על ראש הגבעה. ככל שהתחלתי ללכת הקשת לא התקרבה, ופיקופי אל השמיים, ופיקופי אל המרום, אל הקשת שבשמיים, ומזריע גישת שלום. זהו, זה נגמר השיר? בשמיים התחלתי ללכת. זהו, נגמר?